שלום. בסרטון הזה אציג ספר חיפוש, אלו ספרים אינטראקטיביים חדשים שעולים למערכת, ואנחנו נכיר אותם בעזרת הדגמה בסיפור דינה הולכת לישון אצל חברה. אם כך, אלו ספרי חיפוש קיימים בית אל עם בכיתה ב'. אנחנו נפגוש מי שתלמד בשנה הבאה בחגי תשרי את הסיפור הדסה וארבעת המינים. השנה הוא לא עלה, אבל הוא יעלה לקראת הקיץ כדי להיות מוכן בשנה הבאה. וכרגע אנחנו מעלים למערכת שני ספרים, דינה הולכת לישון אצל חברה ובינה רעבה, שניהם בגביש בעצמי בבית שבציר חיי היום יום. מטרת ספרי החיפוש היא ראשית כל חיזוק של אוצר המילים וגם שימוש פעיל במילת השאלה איפה. הילדים פעילים בלמידה ובעזרת לחיצה על התמונות עונים על שאלות שהם נשאלים תוך כדי הסיפור. אם כך נציג את הסיפור בעזרת הספר, דינה הולכת לישון אצל חברה. הספר נפתח כמו כל ספר אחר, בהקראה ובהערה של הטקסט, כל עמוד בסיפור מוקרא ומואר, ותמיד הפעילות היא לאחר ההזנה לטקסט של הסיפור. לאחר כמה עמודים מהסיפור השוטף, התלמידים יתקלו בסמליל הזה. זהו אייקון שמסמל שיום. העמוד הזה מאפשר לתלמידים לדובב את הזיכרון בשמות החפצים, לפני שהם מתבקשים למצוא אותם בעצמם. אם הילדים ילחצו על האייקון הזה, תיפתח הוראה, בבקשה ללחוץ על הכוכבים ולקרוא את המילים. הכוכבים מתחילים לנצנץ על החפצים הלחיצים בעמוד. הילד יכול ללחוץ על כל חפץ וחפץ, לשמוע הקראה של השם שלו וגם לקרוא אותו בבועה שנפתחת ליד החפץ. אם הילד לא ילחץ על החפץ, לא קרה שום דבר, זה לא ייחשב לו כאיזושהי טעות. המטרה כאן שהוא ידובב את הזיכרון במה שהוא צריך, ואם הוא יודע מה זה סידור והוא לא לוחץ, אין שום בעיה. זהו עמוד שיום. אחר כך ננסה ונבדוק אם הילדים באמת יודעים את שמות החפצים שביקשנו מהם להיזכר בשמותיהם בהתחלה. והנה דוגמה, הגענו לעמוד שבו דינה רוצה לקחת פיג'אמה צהובה, ונפתח לנו אייקון החיפוש, זכוכית המגדלת. לחיצה על אייקון החיפוש תפתח את ההוראה האינטראקטיבית. בבקשה לעזור לדינה, איפה הפיג'אמה הצהובה? הילד מתבקש ללחוץ על התשובה הנכונה בתוך התמונה. אם אני אלחץ על החולצה, זו תשובה לא נכונה, ואני אשמע משוב שלילי, זו חולצה. גם אם אלחץ על השעון או על ספרי הספרייה. רק אם אלחץ על הפיג'אמה הצהובה, אני אוכל לקבל משוב חיובי, אשמע את המילה פיג'אמה צהובה, והפיג'אמה תקפוץ ותיכנס לתוך התיק, כמו שמודגם כאן. הנה הפיג'אמה אחרי שלחצו עליה, וזהו משוב חיובי לתשובה נכונה. אם כך ראינו שבספר יש עמודי שיום שמדובבים את הזיכרון לאוצר המילים, עמודי חיפוש לאותם מילים שיש לילד גם הזדמנות להכיר לפני שהוא מתבקש לחפש אותם, וככה עובדים כל ספרי החיפוש שלנו באותה שיטה. עמוד של שיום הוא לא עמוד שנספר כתשובה נכונה, אבל עמוד החיפוש כן, אם הילד יענה לא נכון כמה פעמים, נוכל לראות את זה בדוח. וזה מביא אותנו באמת לדוח. הדוח של ספר החיפוש, בדומה לספר החידות, בדיוק אותו דוח, מאפשר לנו לדעת מהו מספר העמודים שנקראו. כאן במקרה הדוח עדיין ריק, כי הספר חדש ועוד לא שיחקנו בו מספיק. אבל יש 26 עמודים בספר, כמה זמן הילד שהה בתוך הספר, מהו זמן הקריאה, על כמה חידות הוא ענה, ומהו הציון המשוקלל בין התשובות הנכונות לתשובות הלא נכונות. אנחנו מקווים מאוד שתיהנו מספרי החיפוש, נשמח מאוד לשמוע את המשוב שלכם על התהליך של ההוראה בכיתה, ומה דעתכן על הכלי הזה שעבדנו עליו באמת מאוד קשה לטובת כולם. בהצלחה ולהתראות.